No. Da da da.
ma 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 אנחנו אמרנו היום רוישנה כלם רוישוס מבקשים ישורות, נשים ישורות מבקשים ישורות מה הישורות שאנחנו צריכים? רק עניין אחד אנחנו צריכים להאמין בהשם, זה העניין המרכזי. בחב קוק ועמידה מלאכת וצדיק באמונתו יחיה. עצמות החיים היא נמדדת לפי האמונה בהשם. בקוצק היו אומרים, מי זה חסיד? מי שיודע שהוא לא חסיד. ומי זה לא חסיד? זה שחושב שהוא חסיד. כך היה אומר מנחם מנדל מקוצק. ואותו דבר גם פה. אותו אחד שיודע שהוא לא מאמין בהשם, אז יש לו סיכוי לזכות באמונה. ואותו אחד שחושב שהוא כן מאמין בהשם, אז לעולם לא יקבל אמונה. כי אמונה הרי משמעותה, שיוויתי השם לנגדי תמיד. ושיוויתי השם לנגדי תמיד, איך אדם לא מלא פחד מפני השם. ואיך אדם לא בוער באש מחמת אהבת השם. אז רק המילים האלה לבד, זה כבר מראה לנו את המצב.
לכן כל עניין של ישועות שמבקשים, כל החודש תשרי הזה, מה שמבקשים, זה לזכות לאמונת השם. הפוך בה והפוך בה, זה כל הבא. זאת אומרת, איך שלא תהפוך את הדבר, אז בתוך האמונה נמצא כבר הכל. נמצא דקדוק המצוות, ונמצא התמדת התורה, ונמצאת ענווה, ונמצאים שם סודות התורה. הכל נמצא שם. לכן בא חבקוק ועמידה מלאכת. צדיק באמונתו יחיה. רק הנקודה הזאת. למה נקרא שמו חבקוק? אומר הזוהר שהיה בו שני חיבוקים. הקדוש ברוך הוא חיבק אותו שני חיבוקים. אחד, זה בשביל לראות שאין לו אמונה, והשני בשביל לבקש אמונה, לזכות לאמונה. בחיים. בחיים. תשמח בנעשיך ויאמרו לך תראה לה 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 tire la la yama ma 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 ayo yo tuga ta la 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 Oy ve ve Oy ve tadai na na Tadai la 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 Oy ve ve Oy ve Oy ve Oy ve Oy ve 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 Oy da da Oy da da Oy da da Ma ma na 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 ברוך אתה אדינו אלינו מלך העולם ולמי יחיו ועל כל כולו ועל הגפן ועל פני הגפן ועל זה נבט השדה ועל הארץ למדה הטובה וחובה שרציס המנחת עליו עשינו לאכול מפריה ולשבע מטובה לכם נא אדינו אלינו נצחן עמך ולירושלים יריחו ועל הציון משכן כבודיך ועל מזבחיך ועל יכולךו ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו ועלינו נשיחו ושמחנו בבינינו ונאכל מפריה ולשבע מטובה ולכך עליה מקדושה וטהורה, ושמחנו ביום חג הסוכות הזה, כי אתה אדוני הטוב והמיטיב ועל כל מיני דרכו, על הארץ ועל המחיה ועל פרי הגפן, ברוך אתה אדוני, על הארץ ועל המחיה ועל כל כולו ועל פרי גפנו. אמן. תמיד. מועדים לשמחה. היינו זמנים לזה זוהר. איפה האוטו שלך? האוטו.